נכון. תסתוק חלמי. לא, אני תפסתי יחסי טוב. הנה הוא חברים, קבלו את המפלצת. חברים, זה הבורי הגדול, המפלצת של היום. אוי, ברח. בורי! בורי הקטן ובורי שם. ואני בורי. אנחנו מתותח עם ארס, קבלו אותו. איזה חתיכה. משולש ברמודה. דבר שלא יקוץ אותו. קבלו את תחום בשחרור מקצועי. נכנס לו באף. Many hours later. שחרר לי אותו. כנראה. פתאום אני מרגיש דג. איך הוא נתפס? וואי, מה זה? תוכל להביא. זה שלנו, הנה. זה שלנו רשת? שלנו פה. זה פה? כן. קבלו את נחום בתפיסה.
נחום התותח. יאללה נחום. נחום, בוא, תראה לנו את הדג שתפסת. תראה לנו את הדג שתפסת. איזה דג יפה. צילמת עד עכשיו? לא, עכשיו צילמת. חברים, זה הדג של נחום. נחום התותח. נחום מלך הבורים. מה אתה צוחק? כן, נחום מלך הבורים. איזה בורי! אל תברח, אל תברח, נרגע. זה, זה. נכנס? בגלל זה. זה מסוכן, נכנס לי לידיים כמה פעמים. תקופת לבורי, חברים. זה חמוד. יש את הרעידות אצלי. קבלו את נחום ועוד בורי. איזה בורי, נחום. נחום ועוד דג. נחום, תראה לנו את הדג שלך. אלוף. אתה קופץ באוויר? לא, קופץ באוויר, לא הבנתי מה קורה איתו. הופה, עוד בורי. אתה לוקח מכן, עזוב, תשאר. חצי לי, חצי לא, ואחר כך. מה, כמה פיתות קניתם? וואי, גדול. לא, לא גדול. גדול, גדול. הכי גדול שהיה בינתיים. מה הכי גדול? מי גדול? הלאה, נפצתי עליו. מי תפס? אתה הוא? רגע. לקחת לי את המקום, תפסת. גם בוא נעים את המקום, זה גם טוב. וואה, איזה סימוך. איזה חתיכה. כן? וואו. עוד חתיכה יפה, גורי מתוק, חמודי.